שלום לכם, פרשת חיי שרה, ואני ממשיך את הסדר של מתחילת בראשית שעבדנו על המילים כל הזמן, למדנו ביחד על המילים, והפעם פרשת חיי שרה, איך לא? מילים, ודאי מילים. חיי שרה הרי זה השידוך הראשון שאנחנו כל כך מדברים על זה, יש אפילו סגולה ביום שלישי בפרשת חיי שרה, ללמוד את כל הפרשה של אליעזר ורבקה. אז שוב, חיי שרה, יש לנו את הוורט. למה קוראים לזה וורט? כשמישהו מתארס, אז נוהגים לקרוא לזה וורט. לפני האירוסין, וורט ביידיש זה מילה. וורט זה מילה. הנה, שבוע שבא ויהי רואה לנו ברית מילה, עכשיו זה מילה. אז אני אספר לכם, קודם כל ידוע, יש שאלה ידועה בפרשה הזאת. כתוב על אליעזר שהוא לקח את הגמלים של אברהם אבינו, אז הוא שם עליהם רסן. נשאלת השאלה הידועה. למה אליעזר שם עליהם את הרסן? כדי שלא יאכלו מהגזל. הרי הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא שומר על בהמתן של צדיקים שלא יאכלו מהגזל. יש להם סייעתא דשמיא שהם לא יאכלו מהגזל לצדיקים, שהבהמות שלהם לא יאכלו. אז אם ככה, מה אליעזר מפחד? למה הוא שם להם רסן? יש וורט ירושלמי כזה שהיו אומרים תמיד. כשהולכים לשידוך, גם לגמלים צריכים לסתום את הפה. עד כדי כך, אבל למה אני רוצה להגיד את זה? זה עוד סוג של וורט. עוד סוג של אנשים חושבים, הוא מקלקל לי, זה הרס לי, זה דיבר עליי, זה לכלך עליי, זה אמר עליי, זה... שום דבר. שום דבר. הכל מהשמיים, וגם את זה מהשמיים. כל הדבר הזה של המילים, זה שהקדוש ברוך הוא שלח דווקא אליו בדיוק. יש הרבה סיפורים על הדברים האלה, שאנשים הלכו דווקא במקום הנכון, זה כמו שמסופר על החסם סופר נראה לי, שהוא פעם שלח תלמיד שלו, הוא הגיע, הוא רצה לשדך את התלמיד שלו עם איזה בת של איזה יהודי אחד, הוא חז שזה מתאים. אז הוא שלח את איזה בחור, אומר לו, אתה נוסע הביתה עכשיו, השם בעיירה ליד, איפה שאתם גרים, קח את המכתב הזה, מכתב סגור, אל תפתח את זה, תמסור את זה ליהודי פלוני ופלוני. שם היה כתוב במכתב, בחור זה שמוסר כתב זה, מוסר לך מכתב זה, מתאים לביתך, כדאי שתיקח אותו לחתן. טוב, הבחור עשה את שליחותו, נסע, אבל אז הוא קיבל מכתב מאמא שלו, שהוא צריך ללכת למקום אחר, לאיזה שליחות בשביל אמא שלו. אבל עכשיו יש לו שליחות מחסם סויפר, ואמא שלו, מה עושים? אז הוא אמר, יש לי רעיון. הוא אמר לתלמיד אחר, אתה, בכל מקרה גם נוסע על העירה הזאת, נכון? אם לא אכפת לך, לקח את המכתב הזה, כי אני צריך ללכת למקום אחר. קח את המכתב, תמסור את זה. הוא לקח את המכתב, הוא הגיע להוא, ההוא בהלם, הוא רואה בחור לא הכי מתאים לבת שלו, אבל אם החסם סופר שולח, כנראה שהוא יודע מה הוא מדבר, לקח אותו לחתן. אחרי כמה זמן, כשהוא חזר בחזרה, אחרי החופש, אחרי הימים של בין הזמן, אני לא יודע מה היה בדיוק, הוא חזר בחזרה. החסם סופר שואל אותו, נו, מגיע לך איזה מזל? הוא אומר, לא. מה קרה? מסרת את המכתב? לא, אני לא יכולתי, וזה. ואז נודע שהוא התארס. ואז אמר הספר, תראו מה זה שידוך מהשמיים. הכל מהשמיים. אין, אז מה זה קשור המילים? מה קשר הוא לכלך עליי? מה זה הוא לכלך? שום דבר. כל מי שמלכלך, יש בזה דברים גדולים. דברים נשגבים, כמו שידוע, הרבה סיפורים על רב שלום כמסביל, לא ירחיב על זה. אבל שוב, מילים, וורט, זה עוד מילה שלכולנו, גוד שבס, בוא נשמור שוב על המילים, ולא לפחד מהמילים של השניים, גוד שבס.